נגיד, פרופסור אמיר ירון התראיין השבוע ל-CNN במה שנראה היה כביקורת על הרפורמה המשפטית. זה נראה מוזר, מומחה כלכלי ולא מומחה משפטי. אנחנו אומרים בוקר טוב לפרופסור ירון זליחק, ראש בית הספר לחשבונאות כלכלה וניהול כספים בקריה האקדמית קריית אונו. בוקר אורלי. אז לי נראה קצת מוזר, אני חושב שהוא לא, התחום המומחיות שלו זה כלכלה, והוא יכול לדבר על כלכלת ישראל וכדומה, אבל לא על התחום המשפטי בכלל, ולא גם לייצר איזשהו רושם שזה יפגע ושזה תהליך חקיקה חפוז, אני לא יודע מאיפה הוא לקח את זה. אז תראה, אני רוצה א' ללכת בזהירות, כן. כאשר אני מבקש למתוח ביקורת על דברי הנגיד ולעשות הבחנה בין הזכות שלו לדבר לבין תוכן הדברים. מכיוון שהעצמאות של המדיניות המוניטרית היא מאוד חשובה לכלכלה הישראלית, והיא עוגן חשוב של יציבות, אני לא רוצה שדבריי יתפרשו כביקורת על זכותו לומר את אשר על דעתו, גם כשאני חולק על דעתו. Okay. חשוב שלנגיד תהיה עצמאות להביע את דעתו, גם כשהיא סותרת את דעת הממשלה, או את דעתי, או את דעתך. אז זה קודם כל. עכשיו לגבי התוכן של הדברים, תראה, בתוך הדברים יש כמה נקודות שצריך להתייחס לכל אחת מהן בנפרד. בוא נתחיל עם החלק החיובי. הוא דיבר על כך שהשסע החברתי מסוכן לישראל, ואני מסכים איתו, כולנו מסכימים. זה לא מחזה נעים לראות מאות אלפי אנשים ברחובות, זה לא מחזה נעים וגם לא משמע אוזניים נעים לשמוע את ההסתה, גם הכלכלית וגם החברתית, שמשתוללת פה עם דברים מאוד מאוד קשים על דיקטטורה וכל מיני, באמת, פשיזם וכל מיני מילים מאוד מאוד קשות ומלהיטות יצרים, והתחמקות מלנסות ולהגיע להבנה. כך שאני מאוד מקווה ששני הצדדים, אגב, יתגמשו ויגיעו לפשרה שתגבש מאחורי ההסכמה לאומית רחבה. עכשיו לגבי החלק הכלכלי בדבריו, תראה, אם היה לנו מערכת משפט שמתפקדת טוב, לא הייתי אומר מצוין, טוב, אז באמת אולי שינויים במערכת המשפט יכולים גם להזיק, אבל יש לנו מערכת משפט שלא מתפקדת בכלל, וכבר היום פוגעת פגיעות קשות גם בכלכלה וגם בחברה הישראלית, ודיברנו על כך בהרחבה בשבוע שעבר אצלך בתוכנית. דיברנו על כך שחוקי התחרות לא נאכפים בבתי משפט, ואתה יודע מה? בוא ניקח דוגמה מהיום. אתה מודע לכך שהייתה תביעה ייצוגית נגד אוסם, על כך שהיא התאטה את הציבור, הקטינה אריזות מ-300 גרם ל-250 גרם, ובנוסף גם העלתה מחירים, מבלי שהיא מפנה את תשומת ליבו של הציבור שהוא קונה עכשיו אריזות יותר קטנות, ובעצם משלם מחיר יותר גבוה. אנשים ראו בזה הונאה ופנו לבית המשפט בתביעה ייצוגית. ואחרי תביעה ארוכה, בית המשפט הוביל לפשרה שבו, אם אינני טועה, אוסם תתרום 900,000 שקל של מוצרים. בקיצור, בדיחה. בדיחה, בדיחה, בדיחה. אין לנו שום הגנה בבתי משפט. לא כלפי מונופולים ולא יבואנים בלעדיים ולא בנקים. זה בתחום הזה. בתחום אכיפת החוזים. הרי כלכלה לא יכולה לתפקד כשחוזים לא נאכפים ואין בתי משפט שיסייעו לך כאשר לא מפירים כלפיך חוזה. אבל אם תלך לבית המשפט, אתה תגלה שבמקרה הטוב תקבל צדק אחרי 7 שנים. בדרך כלל תקבל חלק מהצדק, אם בכלל, וחלק גדול מהאנשים שהחוזים שלהם מופרים אפילו לא תורכים ללכת לבית המשפט, מכיוון שזה נורא נורא יקר להתנהל 7 שנים בתקווה שאולי יתקבל משהו, וממהרים להתפשר על חלק מזכויותיהם. אז כבר היום הכלכלה הישראלית נפגעת. עכשיו בוא נדבר על החברה הישראלית. כאשר נשיא בית המשפט העליון בדימוס בא ומספר איך כשהוא שלט בוועדה למינוי שופטים הוא לא הצליח למצוא, לא הצליח למצוא אף שופט מזרחי שיהיה ראוי, כביכול אין גורמים מקצועיים, אין פרופסור ברק מדינה, אין זוהר גושן, אין יפעת ביטון, הוא לא צריך לראות אותם, וכמובן יש אחרים. אז אתה מבין שההדרה בישראל שהיא כל כך חמורה, אגב גם הדרה נגד נשים, אתה יכול להסביר לי, מפיצים פה סרטונים על ימין ועל שמאל איך בית המשפט בזכותו יש זכויות לנשים,
תגיד לי, אתה צוחק עליי? הרי המדינה שלנו היא המדינה הכי מדירה נשים על פני כל מדינות המערב. אין מדינה עם פערים מגדרים יותר קשים. אז אולי בית המשפט מאוד מאוד משתדל לטפל בבעיה הזאת, כמו שברק מאוד השתדל למצוא שופטים מרוקאים, אבל לא הצליחו. אז אם לא הצליחו, לא ראוי לעשות שינוי? כל שינוי? בסדר, אפשר למתוח ביקורת שהרפורמה קיצונית, אני גם מסכים לה, היא צריכה להתפשר, וכבר עכשיו אני חושב שהקואליציה מתחילה להתפשר. אבל לבוא ולהתעלם מהמצוקות הללו, זה דברים שהם לא מאוזנים. והייתי מצפה מהנגיד שזכותו לומר את דעתו, שוב, אני לא מערער על זכותו, ולו כהוא זה. אבל הייתי מצפה ממנו לראייה קצת יותר מאוזנת. כן, אבל אתה מסכים איתי שיש פה איזה... התחושה שלי, ירון, שאתה, כל העניינים שאתה מדבר עליהם, על בתי משפט שמגינים על, למעשה על אנשים החזקים בסופו של דבר, ולא על אנשים החלשים, זה בתחום האחריות, גם לא בתחום האחריות, בתחום המומחיות של הנגיד, הוא יודע מה מערכת המשפט הזה. למה אתה חושב שהוא לא אומר מילה על זה? אולי יש פה איזשהו ברית של מוסדות, אליטה, שאני קורא לה הרבה זמן שלטון הפקידים בישראל. קודם כל הפקידים, אתה אומר פקידים, זה כאילו זה נגמר בזה. הפקידים הולכים לעבוד אחרי שהם מסיימים להיות פקידים בכל מיני מקומות. אז חזרנו להון, ודיברנו על כך שחלק נכבד מההון, כמובן לא כל ההון, אבל חלק נכבד מההון נמצא בשמאל. אגב, אני רוצה להבהיר את הנקודה הזאת, כי אנשים מאזינים חושבים שאנחנו מדברים על כסף. אנחנו לא מדברים על אנשים עשירים. אנחנו מדברים על בעלי הון, זאת אומרת בעלי עסקים גדולים, בעלי אמצעי ייצור גדולים, בעלי קרקעות גדולים. בסדר, זה הכוונה. כשאומרים בעל הון, לא מתכוונים לאנשים עם כסף, אלא לאנשים שהם בעלים של אמצעי ייצור מרכזיים. ורוב החברות הגדולות, המנהלים והבעלים, נמצאים, מה לעשות? נמצאים בשמאל. אתה רואה את זה, אגב, בצורה מאוד יפה, במצעד הבכירים שבעיניי הוא ממש לא ראוי לנשיא המדינה, עלו משלחת של ראשי הבנקים ומונופולים ויבואנים בלעדים וכל מיני אנשים מאוד מאוד חזקים שאפלה ופלה נמצאים בשמאל, והם אלי לא מוטרדים במיוחד מהדברים שאני ואתה מדברים עליהם. לא מוטרדים, זה לא מטריד אותם. נכון. כן, כן, יוקר המחיה, מתי שהוא נגיע לזה? בסדר, בינתיים הציבור פה לא יכול לחיות. עכשיו, את הצד הזה של האוכלוסייה, אני לא אומר שיוקר המחיה לא מטריד אותם, אבל זה לא בראש סדר העדיפויות שלהם. ואתה רואה את זה פעם אחר פעם כשעולה ממשלת ימין, פעם אחר פעם. אותם דיבורים, פשיזם, דיקטטורות, אותם דברים, אותם אגדות. במקום בוא ונדבר, אומרים טול קורה מבין עיניך. בוא נדבר על תכלס, איך מייצרים פה באמת מערכת משפט שתהיה יותר ייצוגית, שתהיה יותר רגישה למצוקות של החלשים. עכשיו, אם החלשים לא יכולים לקבל, חלשים כלכלית, לא חלשים מקצועית, לא יכולים לקבל שום ייצוג בבתי משפט, אז יש לנו מערכת משפט חולה. כן. הרי אתה לא באמת סבור שמשקל ה-IQ שונה בין שכבות האוכלוסייה. אתה מסכים איתי, נכון? נכון. יש את אותו IQ גם בעשירון הראשון וגם בעשירון העליון. וגם אצל ספרדים וגם אצל אשכנזים. ואותו מזג שיפוטי יש גם אצל ספרדים וגם אצל אשכנזים. זה לא שונה. וזה שברק לא הצליח לראות, זה רק מראה את העובדה הבסיסית, אגב, שהיא עיקרון מאוד יסודי בפסיכולוגיה. אנשים רואים את העולם דרך המשקפיים של האינטרסים שלהם והרגישויות שלהם והמיליה שלהם והדעות הקדומות שלהם. לכן זה כל כך חשוב להוציא את הוועדה למינוי שופטים מידי השופטים ולהרחיב בצורה מאוד משמעותית את הרכב הוועדה כך שתייצג את הציבור הרחב. אז אני לא אומר, לא צריך שהממשלה תשלוט בכל הוועדה. בסדר, סבבה, כמובן גם לאופוזיציה צריך נציגי ציבור, אולי דיקנים של פקולטות למשפטים, אפשר להרחיב בצורה משמעותית. אבל זה שהשופטים ימשיכו לבחור את עצמם, וימשיכו לבחור רק אנשים, מה לעשות, בצלמם ובדמותם, ממיליה מסוים, ממוצא מסוים, זה לא יכול להימשך יותר. אני מסכים. אגב, רק... גם כן, בוא נדבר רגע על ההצעה של הנשיא. כן. ברשותך, אני רוצה... כן, יש לנו שתי דקות. להתייחס להצעה הזו בנושא לאפשר לבית המשפט העליון לפסול חוקים. הוא הציע שברוב של שני שליש מ-11 שופטים. הרי זה תרגיל.
מכיוון שנשיאת העליון היא זו שבוחרת את 11 השופטים שישבו במושב. אם הוא היה בא ואומר שני שליש מכל 15 השופטים, אני חושב שזו הייתה הצעה ראויה. ואני מקווה שהממשלה בעצמה תיסוג, היא כרגע הציעה הצעה ב-12 מתוך 15, אני מציע שהיא תרד לשני שליש. זה יכול להיות פשרה, הוגנת, סבירה וראויה. כן, אבל אני רק יוסיף, אתה דיברת על מוצא ומיליה, הרצוג הוא אותה מוצא ומיליה, אולי זה, אתה אומר דרך המשקפיים, ראה דרך המשקפיים של אסתר חיות את המתווה הזה, ככה זה נדמה לי. אני חושב שהוא ראה את זה דרך המשקפיים של עשרות בעלי האון שהגיעו אליו. נראה יפה. פרופסור ירון זליחה, תודה רבה ושבת שלום. שבת שלום.